שלום. בפרשת בהר, התורה פותחת, ודבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. בעל מאה שילוח מסביר ש"ושבתה הארץ שבת להשם", הכוונה, הארץ זה רומז על הלב, הלב נקרא ארץ, האמת היא שביידיש אומרים הרץ על הלב, זה גם איזה סימן, אבל בכל אופן אומר, הארץ מסמן את הלב, וממילא שבתה ארץ שבת להשם אומר שכשנבוא לארץ ישראל, אז תהיה נייחה ללב, תהיה מנוחת הנפש. באמת בתוכחה, אמנם לא בזו שבפרשה הסמוכה בחוקותיי, אלא בחברתה בפרשת כי תבוא, שם כתוב, הפסוק אומר, ובגויים מהם לא תרגיע ולא ימנוח לך פרגליך, ונתן השם לך שם לב רגז וחיליון עיניים ודבו נפש. התורה אומרת שבמסגרת הקללות שהקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל שיתקיימו אם נעזוב את התורה, את שמירת התורה והמצוות, במסגרת הקללות, אחת מהם, ובגויים מהם לא תרגיע, ונתן השם לך שם לב רגז. בפשטות, הכוונה כמובן שחוץ מכל הקללות, ורדפו מהם רבבה ירדפו וכן הלאה, בניגוד לכל הקללות האלה שהתורה אומרת, ונסתם פני אויביכם ונרודה וכן הלאה, חוץ מזה, אומרת התורה, גם לא תהיה לכם מנוחת הנפש בגולה. אבל האמת היא שכפי הנראה, אפשר לפרש, כך אני חושב, שזה לא דבר שהוא סתם עוד איזושהי קללה, אלא הקדוש ברוך הוא אומר, חוץ מכל הקללות הספציפיות שבגולה, המציאות עצמה של הגולה, המציאות הקיום של עם ישראל בגולה, זה בחינה של לב רגז. אפשר לעבור דורות בגולה, אין מנוחת הנפש, אין יישוב הדעת, אין נייחה, אין תחושת ביתיות, אין תחושת חמימות. יהודי לא יודע אגב למה זה, יכולים לעבור דורות בגולה, ויהודים מכירים את המציאות הזאת, שזו המציאות של החיים בגולה. חבר לדבר הזה, זה מאמרם של חז"ל על הפסוק הציבי לך ציונים, שהפסוק הזה מלמד אותנו, הציבי לך ציונים, פירוש שכל הקיום מצוות בחוץ לארץ זה רק בחינה של ציונים, זה לעשות סימנים לכך שכשנחזור לארץ ישראל, אז אנחנו נוכל לקיים את המצוות כראוי. בפשטות, למה בארץ ישראל היא המקום הראוי להיות, לקיים את המצוות? יש לכך כמה סיבות. ראשית, מפני שארץ ישראל נוהגות בכל המצוות, יש הרבה מצוות שתלויות בארץ, אי אפשר לקיים אותן מחוץ לארץ. גם מצד שקדושת ארץ ישראל היא מקום שמתאים לקדושת המצוות ולחיים שקיום מצוות, ולכן ראוי לקיים את המצוות דווקא בארץ ישראל. וגם אני חושב נקודה נוספת, והיא הנקודה שמתבארת כאן, שהאופן הראוי לקיים מצוות זה באופן של חירות, של ריבונות עצמית, תחושה של ביתיות. כשאדם נמצא באופנים האלה, אז הוא יכול לקיים את התורה ומצוות מתוך הזדהות ומתוך שייכות פנימית. כל מה שאדם נמצא באופן שהוא לא נינוח ולא רגוע ולא מחובר לעצמו, לא בבחינת נייחה של הלב, כמו שמי שלא אומר, אז גם כי הוא המצוות שלו הוא כזה, הוא לא חודר פנימה, הוא לא מיישב את הדעת, הוא לא מניח את הנפש, הוא לא נכנס לתוך העצמות. לפני הקללות, הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו שיש גם מציאות מתוקנת, שזו מציאות שאפשר לקיים את המצוות בצורה של נייחה, בצורה של מנוחת הנפש והדעת, לב נייח. וכך התורה מסבירה לנו, כדי שגם כשאדם יהיה בגולה, אז הוא יוכל להיזכר ולדעת שיש בעצם לאן לצפות, שגם בגולה קיום המצוות הוא באופן פחות נוח, אבל יש איזשהו עתיד, שהעתיד הזה הוא עתיד שיהיה מתוקן יותר. החיים בארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, הם חיים מתוקנים מכל הבחינות, זה נותן אדם מנוחת נפש, שמחה, פותח לו את הלב לחיים של אמונה ושל קדושה ושל קיום מצוות שהוא ביחד עם שלמות של הנפש. הימים האלה שהם ימים של בין יום העצמאות ליום ירושלים, החגים הלאומיים כפי שנקראים היום, הימים האלה צריך לתת את הדעת שמלבד ההודעה לקדוש ברוך הוא על עצם החירות והריבונות שיש לנו כאן בארץ, שאנחנו דור שזכינו לגאולה, אנחנו צריכים גם לדעת ולזכור שבעצם זה גם מהווה קומה חדשה ואופן חדש והזדמנות חדשה לקיים מצוות מתוך שלמות. צריך להתכונן לזה, להתכוונן לזה, צריך להשתדל להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, להגיע לעבודת השם, בחינת ושבת הארץ שבת להשם. שבת שלום.